חזרנו אל העיר שבעה, עשן עלה מן הגבעה, השמש במזרח גבה, על גבעת התחמושת. על בונקרים מבוצרים ועל אחינו הגברים שנשארו שם נעצרים על גבעת התחמושת. ברגע זה אנו עוברים את שער האריות. אנחנו בתוך העיר העתיקה. הר הבית בידינו, כאן תלמיד, הר הבית בידינו. רות צריך תקיפה לו, כל הכבוד. אתה אדוני, מנחם ציון ובונה ירושלים. חטיבת הצנחנים של מוטה גור ציינה את כיבוש ירושלים עוד באותו היום במסדר חגיגי בהר הבית. משם החלה הנהירה אל עברו האחר של הקיר, לכותל המערבי. ברגע זה אני יורד במדרגות אל הכותל. זהו הכותל, ואני נוגע באבני הכותל המערבי. איחדנו מחדש את ירושלים המבוטרת. חזרנו לקדושים שבמקומותינו. חזרנו על מנת שלא להיפרד מהם לעולם. כל אוהביה, על חומותייך עיר דוד יפתח
יצאו